יש לי מוגובים לא כל כך הרבה צוות, לא יודע, אז תקשיב, אתם יודעת איך עושים לשישי, איך גם צריך יותר את זה, נכנסים לשישי, אני לא מזלקות, צוות סטארט, נכון, אם זה לא עובד, אני צריכים להיות בתפקיד, אז גם לחותי יש מוקדי, רגיל חדש כזה, רק עם בג'אם, מהמוקדים שלנו, לא משהו, היום אני רוצה לעשות סרטונים, שואלים כאילו, היי, המחשב שלי נהיה שחור, אז עושים וזה נהיה כזה ואז ככה כזה, אז פה תראו מה זה, פה לעילוי נשמט, רשום פה לעילוי נשמט דורות של מרים ומרים הקרקע, מרים דורון זה אבא שלי שנפטר לפני 4 חודשים, ומרים סבתא שנמצא לאבא דורון, ככה זאת אמא של מרים. עכשיו כשאנחנו כאן אנחנו יכולים לעשות פה מולים, אני כזה בראש מיד שתדעו, ופה נותנים לי לדבר קצת, רציתי להתעלם במצלמה אבל יש פה משהו פה שאפשר להכניס שם את הכרטיס ככה, אם זה יוצא ושמים את הכרטיס, אבל זה נתקע, זה מחכה לדוד שלי, יש לו 5 מחשבים ואולי ינסה לספר את זה, ויש לי עוד מחשב, הוא בטח קונקט עם לדוד של זוני, הוא די לתקן אותו, הוא לא כל כך ברור, הוא איתנו איזה שנה, שנתיים, המחשב הזה, ג'וני הביא לי אותו, תראו, תקשיבו, אני נחזור לזה, אני גם עשיתי גם אוכל ולא בנבי, זה במצלמה עדיין, אבל אני לא הולך לזה, שוב פעם זה קרה, נהיה שחור, טוב, אז מה שאמרתי בחרדות במוגולים, זה במצלמה עדיין, אל תדאגו, אני אנסה לשים את זה, אז להתראות.